מצוין. אז אנחנו נמצאים בספר שמואל ב', פרק י', אחרי שעברנו לשם מפרק ח', כי ראינו שהמאורעות של פרק י' קדמו למאורעות של פרק ח'. ולמה הסדר הוא כזה? גם את זה הסברנו. הסברנו שמפרק ט' מתחילה חטיבה שנייה של פרקים בספר שמואל. החטיבה הראשונה א' עד ח' זה סיפור הצלחותיו ועלייתו של דוד מאיש נרדף ומפקד במשמר הגבול של הפלישתים להיות המלך של כל עם ישראל פעם ראשונה אחרי יהושע בן נון ומלך על מדינה ענקית שמסתרת מהפרט ועד לנחל מצרים. בלי להיכנס עכשיו לשאלה מה זה נחל מצרים. ותרשו לי בהזדמנות הזאת להציע לכם, לכולכם, אנחנו הכנו כאן תוכנית לימודים בנושא השמיטה ללימוד עצמי. כל שבוע אפשר לקבל שיעור או מודפס או באמצעות הדואר האלקטרוני וללמוד את זה ביחד. השיעור מאוד מפורט. השיעור עם מראה מקומות מסודרים שכבר נמצאים על הדף. יש דפי סיכום שעוזרים לך לראות אם הבנת טוב את מה שלמדת, ובסוף אפילו מבחן לבדיקה עצמית. אנחנו לא מפרסמים את התוצאות, אנחנו גם לא מבקשים את התוצאות. אבל זה שכל אחד יוכל לבדוק את עצמו, יש בסוף גם מבחן, ואחרי המבחן יש גם את התשובות הנכונות. אז מי שרוצה להירשם ולהשתתף בתוכנית הזאת, שיגיד לי בסוף השיעור ונכניס אותו לרשימה, ומשבוע הבא הוא יתחיל לקבל את החומר מדי שבוע בשבוע בעזרת השם עד לסוף שנת השמיטה. יש 40 שיעורים בעזרת השם, אז כל אחד יכול ללמוד את זה באופן עצמי, ואם יש שאלות אפשר לשלוח אותם לארץ חמדה ולקבל תשובות. למה הזכרתי את זה? בגלל שגבולות הארץ זה דבר מאוד משמעותי בהלכות שמיטה. איפה זה ארץ ישראל לעניין שמיטה היום? כי אם יש מקומות בארץ ישראל היום שהם ארץ ישראל מהרבה בחינות, אבל לעניין שמיטה הם לא ארץ ישראל, אז אפשר לגדל שם גידולים גם בשנת השמיטה ולספק את הצרכים של היהודים במדינת ישראל. לכן יש לפחות שניים או שלושה שיעורים שיעסקו בעניין הזה של הגבולות. טוב, נחזור חזרה לעניין שלנו. מפרק ט' מתחיל מחדש סיפור נפתוליו של דוד. ומה שקרה עם ההמונים זה שייך לסיפור נפתוליו של דוד ולא לסיפור הצלחותיו האדירות של דוד. מכיוון שהגרף של דוד המלך בפרקים האלה, ט' עד כ', הולך כך. כמו כביש ירושלים תל אביב הישן. עליות וירידות, נפילות ועליות חזרה, בסוף זה מסתיים בעלייה. אבל אחרי מאוד כאב, צער ועבודה רוחנית קשה ביותר. גם כאן, מדובר בעצם במשהו שחזל מבקרים אותו. לא היית צריך לשלוח את המשלחת הזאת. והמשלחת הזאת מגיעה לרבת עמון, והשרים הוותיקים של חנון מלמדים אותו פרק בדיפלומטיה. הם אומרים לו מה הוא צריך לעשות ומה דוד לפי שיטתם רוצה לעשות. דוד שלח לכאן דיפלומטים כדי מה? לרגל את העיר. שלח אותם חזרה הביתה בבושה כדי שלא יחזרו לכאן אף פעם. והוא מחזיר אותם עם חצי זקן וחצי גלימה. וחצי גלימה. הוא חותך להם את הזקן מאחד הצדדים של הפנים וחותך להם את זה נקרא לחתוך, לעשות חלוקה לאורך. ואת הגלימות שלהם הוא חותך לרוחב, ו...
שולח אותם מרבת המון, וזה צולם, זה הפך להיות אחד הסרטים הכי נצפים ביוטיוב, איך המשלחת של דוד עוזבת את רבת המון בצורה מגוחכת שכזו. ומה הסיבה שהם עשו לו ככה מוכשר? קודם כל, הם חשבו שדוד הוא חלש. דבר שני, ככה הם אמרו לו, אל תתעסק איתנו. אנחנו לא הפריירים שלך. אז אם אתה רוצה לשלוח פה מרגלים, אתה תשלם על זה. ולכן הם שלחו את האנשים כך, דוד המלך לא מוכן לשתוק על זה, אבל גם הם לא טיפשים. ולכן בואו נראה מה הם עשו, בואו נקרא ביחד בשמואל ב' פרק י' ואני קורא מפסוק ו'. ויראו בני עמון כי נבאשו בדוד וישלחו בני עמון ויזכרו את הרם בית רחוב ואת הרם צובה 20,000 רגלי ואת מלך מאכה 1,000 איש ואיש טוב 12,000 איש. המלך החדש של בני עמון יוצר קשר עם הממלכות הארמיות הדרומיות. אלה שהן יותר סמוכות לארץ עמון. למשל, מה הארץ הסמוכה ביותר לעמון ומדובר בממלכה הארמית? מה? בבל. לא, בבל היא רחוקה מאוד. בבל שופרנת על הפרט. תסתכלו ברשימה, יש רשימה בפסוק שקראנו עכשיו. הרם, לא, הכי קרובים. זה הולך מהרחוק לקרוב. מה? לא. גם לא. מה? בית רחוק. גמחה גם לא. מה זה בית רחוק? עוד רגע אני אסביר. איש טוב. איש טוב. זה לא good people. איש טוב זה אנשים מארץ טוב. נכון, זה באזור הגלעד. לשם הלך יפתח הגלעדי אחרי שגרשו אותו מהבית במאבק הירושה במשפחה של אבא שלו. בארץ טוב לא גרים בדווקא אנשים טובים. כמו שאם מישהו קוראים לו טוב, לא בטוח שהוא טוב. ואם מישהו קוראים לו טוב, אז זה גם לא אומר שהיא טובה. אבל לאנשים מארץ טוב קוראים בשם. איך קוראים להם לאנשים מארץ טוב? בשם פרטי, ביחיד. טוביה. טוביה זה בן אדם מארץ טוב. אתם זוכרים איזה טוביה אחד מהתנך? יש יותר מאחד. מה? העמוני. זה לא סתם. משפחת טוביה גרה בעבר הירדן, והיה לנו עסקים איתם, לא כל כך נעימים, מתי? בתחילת ימי הבית השני, ואחר כך לאורך כל ימי הבית השני. אבל יש עוד מישהו, שמופיע בספר ישעיהו. מי זוכר? טוביה מספר ישעיהו. יפה. כל הכבוד. היה איש אחד, כנראה יהודי, ממשפחת טוביה שקראו לו תבאל. תבאל בלשון של הנביא. אל ויה זו אותה סיומת. תב יה ותב אל זה אותו שם. כמו שיהושע ואלישע זה אותו שם. חשבתם על זה פעם? של התלמיד של משה רבינו ולתלמיד של אליהו הנביא קראו באותו שם. ויש קשרים חזקים מאוד בין אליהו הנביא למשה רבינו. מה זה? יהושע. בין מי למי? קשר בין מה? בין יהושע לאלישע, מה הקשר? שניהם תלמידים של שני אנשים שמאוד מאוד קרובים זה לזה. שניהם היה להם מעמד הר סיני, שניהם לא אכלו ולא שתו 40 יום ו-40 לילה, וכך הלאה.
בסדר? אז לכן השם יהושע ואלישע זה בעצם אותו שם. רק זה עם שם הוויה וזה עם שם אלוקות. בסדר? הלאה. נחזור חזרה לענייננו. הקרובים ביותר הם איש טוב. אחר כך מאחה. מאחה זה שייך לממלכת קשור. ממלכת קשור שכנה בדרום רמת הגולן של היום. עד היום יש שם יישוב בשם קשור. ולא סתם שקראו שם ליישוב כך. בנוסף אליהם יש עוד שתי ממלכות ארמיות גדולות שהן קצת יותר רחוקות. ואחת מהן היא ארם צובה. והשנייה היא ארם בית רחוב. כמה ממלכות ארמיות היו בסך הכל אתם יודעים? האימפריה הארמית הייתה מורכבת מ-32 ממלכות. חלקם יותר גדולות, כמו למשל ארם דמשק, ארם צובה, וחלקם יותר קטנות, כמו קשור ומאחה וטוב וכו'. בכל אופן, ההמונים סוחרים עשרות אלפים של חיילים ארמיים, שהם היו נחשבים לצבא חזק ביותר. הצבא הארמי עשה צרות לעם ישראל לאורך מאות שנים. מימי דוד המלך ועד ימי אחז. עד שהאשורים באו וגמרו אותם. אבל לאורך כל התקופה הזאת הארמים עשו לנו צרות צרורות. לבן הארמי. אתה אומר, יאו, זה לא מתחיל בכלל בימי דוד המלך, זה מתחיל בימי לבן הארמי, אבל לבן הארמי היה ממש משפחה שלנו. כל הארמים הם משפחה שלנו. ולארמים, אנחנו לא רגילים להסתכל עליהם, כי אימפריה הייתה השפעה אדירה לעולם, והשפה הבינלאומית שהשתמשו בה גם אחרי היעלמותם של הארמים כאימפריה, הייתה ארמית. זה לא סתם שהתלמוד הבבלי נכתב בארמית. גם בארץ ישראל הייתה לארמית השפעה גדולה מאוד על העברית. אני אתן לכם דוגמה. שמעתם פעם על השם העברי אילן? אתה בטח שמעת. אילן. אילן. ויש על זה אפילו שיר, אילן אילן, אפילו משנה יש לו. זה בכלל לא שם עברי. זה שם מה? מה? מסכת תענית. אמרתי, זה גם משנה. קבעתי למשנה השם. אילן זה מילה ארמית. אז מה? הרבה מילים מארמית נרסו לעברית. הארמים היו אימפריה. ודרך אגב, אלה שדאעש טובחים בהם עכשיו בסוריה ובעיראק, הם גם צאצאים של הארמים, קהילות קטנות שעדיין דוברות ארמית עד היום. משרד הפנים הכיר בערמים בתור... כן, נכון, מחווה, נכון, מחווה. אז דאעש לא מתחשב בזה. בכל אופן, נחזור לענייננו, הערמים נזכרים בידי ההמונים כדי לעזור להם למקרה שדוד יחליט להגיב בתגובה צבאית על התקרית הדיפלומטית הזאת. ואתם יודעים, תקרית דיפלומטית יכולה לגרום למלחמת עולם גם כן. עיין ערך מלחמת העולם הראשונה. כל העולם השתנה אחר כך. השינוי הדרמטי ביותר שהתחולל בעולם במאה השנים האחרונות, זה מלחמת העולם הראשונה. השינוי הטראומטי ביותר מבחינת עם ישראל, זה מלחמת העולם השנייה. אבל במלחמת העולם הראשונה, העולם הישן עבר מן העולם. הטורקים היו אימפריה, ההונגרים והאוסטרים היו אימפריה, וכך הלאה. הרוסים שינו צורתם לגמרי אחרי מלחמת העולם הראשונה. האיטלקים היו להם מושבות בכל העולם. אם אתה רוצה לדעת מה זה איטליה בארץ ישראל, תלכו למשרד החינוך, איפה? ברחוב שבטי ישראל, הנביאים. כל האזור הזה, כולל האזור של
האתיופים, החבשים, כפי שקראו להם בעבר, זה הכל השפעה איטלקית. האיטלקים שלטו על אתיופיה, אתם יודעים את זה? זה היה אחד המקומות שם שם. כל זה עבר מן העולם אחרי מלחמת העולם הראשונה. אז תקריות דיפלומטיות יכולות לשנות את המציאות. גם כאן, התקרית הדיפלומטית הזאת משנה את המציאות. ובואו נראה מה דוד המלך מחליט לעשות נגד זה. אני קורא בפסוק ז'. וישמע דוד המודיעין, זה חלק בלתי נפרד מהמלחמה. דוד שומע שההמונים גייסו ארמים לעזרתם. וישלח את יואב ואת כל הצבא הגיבורים. ופה תרשו לי להסביר לכם בשתי מילים איך הצבא של דוד היה מאורגן. הצבא של דוד היה מאורגן בשתי חטיבות סדירות ועוד 12 אוגדות מילואים. החטיבות הסדירות היו לוחמים מקצועיים שהיו מגויסים לכמה שנים והם נתנו מענה מיידי לכל בעיה. 12 האוגדות היו מילואימניקים שלקח לאסוף אותם 3 ימים, בדיוק כמו היום. דוד עושה חשבון שהחטיבות הסדירות תחת פיקוד יואב ואבישי, צנחנים וגולני, לבד יכולים לפתור את הבעיה הזאת שקוראים לה המונים. לא צריך לגייס את המילואים, לא צריך להשבית את המשק, לא צריך לשגע את כולם, הם יכולים להסתדר. מדובר בחבר'ה, קלי רגליים, יודעים להילחם, מקצוענים. טוב, בואו נראה מה קורה. זה נקרא כל הצבא הגיבורים, הצבא הסדיר שלו. ויצאו בני עמון, מקדמים את פני הצבא הישראלי, ויערכו מלחמה פתח השער. איזה שער? השער של איזה עיר? רבת עמון. אז למה זה לא כתוב? זה ברור, תכף נראה שזה בכלל לא נכון. והרם צובע הוא רחוב ואיש טוב ומאחה לבדם בשדה. מה הם עושים לו פה? מה שנקרא בעברית צחה מערב. אמבוש בשפה אחרת. ויואב מוצא את עצמו בתוך המערב, וזה לא נעים למצוא את עצמך במלחמה פנים ואחור. בואו נראה מה כתוב. וירא יואב כי הייתה אליו פני המלחמה מפנים ומאחור. ויבחר מכל בחורי ישראל ויערוך לקראת הרם. יואב מוצא את עצמו במצב שאסור למפקד צבאי למצוא את עצמו בו. ומאחור ומפנים מוקף בידי האויב. כדי למנוע דבר כזה, הצבא תמיד אמור להתקדם באחד לפנים, מה שנקרא. אתה שולח שליש מהיחידה קדימה, שליש מהיחידה מחפה בחיפוי קרוב, שליש מהיחידה מחפה בחיפוי רחוק. רק אחרי ש... השליש הראשון הגיע ליעדו והוא ראה שהכל בסדר והוא לא נתקל בהתנגדות מיוחדת, ממשיכים לדלג את הכוחות קדימה. אתה אף פעם לא מכניס את כל הכוחות שלך לתא שטח אחד, ואחרי זה תמצא את עצמך בהפתעה נוראה. וזה לא מתאים ליואב. יואב הוא האיש המאותר ביותר בצבא ההגנה לישראל של ימי דוד המלך. הוא עבר את כל התפקידים, מפקד סיירת מטכ"ל,
מפקד חטיבת הצנחנים וכך הלאה. הוא לא נופל בפח כל כך מהר. אבל עכשיו הוא מתעשת. אני אסביר. אני עוד בהתחלת ההסבר. דוקטור ריגלר, אני רק בהתחלת ההסבר, עוד מעט אני אסביר. אבל אני רוצה להסביר פה עוד נקודה אחת. כאשר יחידה צבאית, או טנק בודד, או חייל בודד, נתקלים באויב, אחד הדברים הראשונים והחשובים ביותר שצריך לעשות, זה להחליט במי לטפל ראשון. זו החלטה קשה לפעמים. אתה בטנק, אתה רואה מולך טנק אחר, אתה רואה מולך חוליית RPG, ואתה מזהה גם חוליה של טילים נגד טנקים במרחק של 2 קילומטר. והטנק נמצא במרחק של 3 קילומטר. במי תטפל קודם? שאלה קשה מאוד. ואין לזה תשובה חד משמעית. צריך לעשות הערכת מצב באותו רגע, מי הכי מסכן אותך? ויואב קיבל פה החלטה, מי הכי מסכן אותו? תסתכלו בפסוק. הארמים. אז הוא מחלק את הכוחות בצורה לא שוויונית. את הכוח המרכזי והחזק שלו בראשותו הוא מפנה כנגד הארמים. את השאר הוא מפנה כנגד ההמונים. הוא לא יכול להתעלם מאף אחד מהאויבים האלה. אבל הוא עושה פה שיקול דעת נכון איך יוצאים מהברוך הזה. אבל השאלה התמיד היא איך לא נכנסים לברוך. פה הוא כבר בפנים. ועכשיו בואו ניכנס לרגע לראש של יואב. יואב נמצא עם החטיבות הסדירות באזור ירושלים. הוא צריך לצאת להתקפה נגד רבת עמון. יש לו 3 דרכים להגיע לשם. דרך אחת, לעלות על כביש ירושלים יריחו, כביש רחב, נוח, נכון? לוקח אותו ישר לאן? לגשר אלנבי. ומשם בדרך המלך לרבת עמון. האם הייתם מציעים לו להגיע לרבת עמון במסלול הזה? התשובה היא חד משמעית לא. כל בר דעת יודע שמעולם ואף פעם לא מתקיפים מהחזית. תמיד משתדלים לבוא, מאיפה? מהאגף. בהפתעה. אז יואב לא בחר את הדרך הזאת, למרות שהיא הדרך הכי קצרה והכי נוחה, אבל היא גם הכי מסוכנת. אז יש עוד אפשרות. אפשרות אחרת היא לעשות איגוף צפוני. זה לא כל כך פשוט, צריך לעבור את הירדן. והירדן היו בו יותר מים בתקופה הזאת. לא ידעו לשאוב אז מים מהירדן. אז הדרך היא כזאת, איגוף צפוני, יוצאים מירושלים, עולים במסילה העולה בית אל, היום כבר לא נוסעים בדרך הזאת, היום יש עוקף לדרך הזאת, עולים במסילה העולה בית אל, יורדים לוואדי חרמיה, זאת הדרך המרכזית, דרך האבות, עוברים ליד שילה, מגיעים לאזור שהיום הוא נקרא כביש מספר 5. יורדים לכיוון צומת הפוח, מגיעים לגשר דמיה בלשון של היום, אדם העיר בלשון התנ"ך. שם היה תמיד מעבר בירדן. ואז עולים לגלעד, ומתקיפים את ההמונים מאיפה? מהצפון. מפתיעים אותם. הבעיה היחידה של התוכנית הזאת היא מה? הרבה זמן זה לא שיקול, כי כל עיקוף לוקח יותר זמן. אנחנו מתקרבים לאן?
לארמים. אנחנו מגיעים לגלעד, זה כבר קרוב לארץ טוב, זה כבר קרוב לארם, מן הסתם התגבורות הארמיות נמצאות שם. לא כדאי להגיע משם. לכן יש דרך אחרת. יוצאים מירושלים, עולים על דרך האבות דרומה. איך הולכת דרך האבות דרומה? מירושלים לאן? לבית לחם, גוש עציון, דרך האבות, אפשר לזהות אותה היום ממש בגוש עציון, אפשר ללכת עליה, ליד נווה דניאל. ממשיכים הלאה לחברון. מחברון פונים מזרחה לכיוון מדבר יהודה, ועוברים אומדרג', מכירים? מי שעשה איזה פעם ברגל? מגיעים לאמצע ים המלח, לאזור הלשון, ואזור הלשון תמיד היה רדוד או יבש בתוך ים המלח. חוצים את ים המלח, ועולים דרך ארץ מואב, ומתקיפים את רבת עמון מאיפה? מהדרום. המואבים הרבה יותר חלשים מהארמים. אם הם ינסו להפריע לנו נטפל בהם, הכל הרבה יותר טוב, ולא צריך לפחד ממי? מהארמים, כי הארמים נמצאים הרבה יותר צפונה. אנחנו מניחים הנחת יסוד שיואב בחר את האיגוף הדרומי. אבל הנחות יסוד זה דבר שאי אפשר להוכיח, אבל זה גם לא שווה הרבה אם זה לא עומד במבחן המציאות. אז בואו נבדוק אם זה עומד במבחן המציאות, וננסה לברר מי זאת העיר שלידה הייתה ההתקלות עם הארמים והאמונים, מה שגרם ליואב להיכנס לתוך המערב הנורא הזה. כרגיל, יש לנו פרק מקביל, איפה? בדברי הימים. אז בואו נפתח בדברי הימים א', ושם בפרק יוטט יש עוד מילה אחת שעושה לנו תפנית מדהימה בהבנה שלנו. אני קורא מפסוק ו' של פרק יוטט. ויראו בני עמון כי התבאשו עם דוד. פרק יוטט בדברי הימים א', פסוק ו'. ויראו בני עמון כי התבאשו עם דוד. לא התבאשו, התבאשו. וישלח חנון ובני עמון 1,000 כיכר כסף. לזכור להם מן ארם נהריים ומן ארם מאחה ומצובע רכב ופרשים. והזכרו להם 32,000 רכב, קצת קשה להבין את המספר הזה, ואת מלך מאחה ואת המור, ויבואו ויחנו לפני מידווה. בדרך כלל המספרים בתנ"ך הם מדויקים. המספרים בתנ"ך הם מאוד מאוד מדויקים, אבל צריך להבין אותם. אנחנו אלה שלא מבינים. ובני עמון נאספו מעריהם ויבואו למלחמה. איפה מכינים לו את המערב? במידווה. מידווה זה בארץ מואב. זה אומר שהם נכנסו לראש של יואב והבינו שיואב יגיע מאיפה? מהדרום. ויואב היה זחוח כנראה. הוא היה בטוח שהחבר'ה שלו הם סופרמנים. ולא צריך כל כך להיזהר. ואז פתח העיר מידווה, בתוך העיר מי נמצא? האמונים והמואבים. והמואבים מתעברים על ריב לא להם. ולכן דוד אחר כך מה יעשה? יעניש אותם בעונש חמור מאוד על שיתוף הפעולה שלהם עם האמונים נגד דוד,
למרות שדוד לא עשה להם כלום. ומהצד השני, מדרום, מי מתקיף אותו? הצבא החזק של הארמים. יואב הופתע. גם צבא חזק אפשר להפתיע. עיין ערך מלחמת יום הכיפורים. ההפתעה זה הנשק הכי חזק שיש. מידווה היא עיר שמאוד התפרסמה בעולם. אנחנו יודעים בדיוק איפה זה מידווה ולמה. מכיוון שבמידווה נמצאה כנסייה מלפני בערך 1700 שנה, אחת הכנסיות הראשונות בעולם. ובתוך הכנסייה הזאת, האומנים הכינו מפת פסיפס של ארץ ישראל. בלי קווי אורך, בלי קווי גובה, זה לא היה מפת לוויין וזה לא היה מפת כבישים, זה היה מפה של התקופה ההיא. כמובן בלי מה? בלי קנה מידה. אבל קנה המידה שלהם היה שונה לחלוטין מקנה המידה שלנו. מה שתפס מקום מרכזי במפה, זה לא משהו גדול, אלא משהו חשוב. ומה המקום החשוב ביותר בעולם? אנחנו לא צריכים לקבל איזה תזכורות, אנחנו יודעים את זה. ירושלים. כל דבר קטן בירושלים, זה עושה רעש אדיר בכל העולם. מועצת הביטחון, הרי יש לך כל כך הרבה דברים לדבר עליהם. רציחות נוראיות בסוריה. רציחות נוראיות בעיראק. משטר אימים שמדכא ומשפיל ומענה באיראן. רציחות באפריקה. מגפות באפריקה. משטרים אפלים בצפון קוריאה. ואני, הרשימה היא קצרה מאוד. מה שאמרתי, מתוך הרשימה הארוכה. מה הנושא שעלה הכי הרבה פעמים על שולחנה של מועצת הביטחון ב-60 שנה האחרונות? ירושלים. יש לזה מחיר לגור במקום הכי חשוב בעולם. במפת מידווה, ירושלים תופסת מקום מרכזי, והיא נותנת לנו תמונה של ירושלים הביזנטית. שהייתה בנויה כעיר הלניסטית. במרכזה של כל עיר בתרבות ההלניסטית, כמובן שזה היה גם בימי רומא וביזנטיון, מה היה הלב של העיר? הקרדו, הרחוב הראשי. ולכן הקרדו של ירושלים והמסחר, זה היה הדבר הכי חשוב להם. אז זה תופס את המקום המרכזי. האם המסגדים המסגד שנמצא ליד הר הבית והמבנה שנמצא על הר הבית מופיעים במפה הזאת? לא היה אז עדיין. הוא עוד לא נולד בכלל. אנחנו היינו שם 1500 שנה לפני שהוא נולד בכלל. אז מועצת הביטחון אף פעם לא דנה בשאלה למה ליהודים אסור להתפלל בהר הבית. הם אומרים עכשיו שהם הכנענים. אוקיי, זה דווקא לטובתנו. בסדר. נחזור חזרה לענייננו. איפה זה מידווה? אני אסביר. מידווה נמצאת בארץ מואב, דרומה לרבת עמון. ושם הייתה המלחמה. ושם הארמים היו בלתי צפויים. ולכן יואב ואבישי מצאו את עצמם במערב. ולכן המטרה עכשיו היא מה לעשות? לחזור הביתה בשלום. ובואו נראה מה קורה. נחזור חזרה לשמואל ב' פרק י'. האם למישהו יש עוד שאלות על זה שאנחנו בשום פנים ואופן לא יכולים להסביר את פתח שער העיר כרבת עמון? אלא זה כוונה היא למידווה. בואו נראה. מה? זה לא רחוק משם. זה לא רחוק משם. טוב, בואו נתקדם הלאה.
שימו לב למה שקורה עכשיו, זה לקח לדורות. אני קורא בפרק י' פסוק י'. ואת יתר העם, אחרי שהוא לקח יחד איתו את הבחורים, את הבחורים, את הנבחרים, נתן ביד אבישי אחיו, ויערוך אבישי, הכוונה לקראת בני עמון. ויאמר, ויואב אומר לו, אם תחזה קרה ממני והיית לי לישוע, ואם בני עמון יחזקו ממך והלכתי להושיע לך. חזק ונתחזק בעד עמנו ועד הרי אלוקינו. חזק ונתחזק בעד עמנו ועד הרי אלוקינו. זה רלוונטי גם בדור שלנו, אבל יש כאן גם דרגת אמונה מאוד גבוהה. והשם יעשה הטוב בעינה ולא בעינינו. ויגש יואב העם אשר עמו למלחמה בארם, וינוסו מפניו. ובני עמון ראו כי נס ארם, והם הצד החזק, וינוסו מפני אבישי ויבואו העיר. לאיזה עיר? למדווה. וישוב יואב מעל בני עמון ויבוא ירושלים. לאן הוא לא הגיע? הוא לא הגיע לרבת עמון בכלל. המלחמה הזו נגמרה בתיקו. ההמונים יחד עם הארמים לא הצליחו להשמיד את הצבא הישראלי, למרות שהם הכניסו אותם למלכודת. אבל גם הצבא הישראלי לא הצליח להכניע את שני הצבאות הללו. לא את הארמים ולא את ההמונים. כל אחד חזר הביתה עם זנב בין הרגליים. אני חושב שחזרו לרבת עמון ולא חזרו למדבר. מי? אני חושב בני עמון. בני עמון ראו כנס ארם. יכול להיות. מפני אבישי ויבואו העיר. יכול להיות. יכול להיות. גם אפשרי. גם אפשר להסביר כך. ויכול להיות שהם קודם חזרו למדווה, ואחרי שהם ראו שיואב ואבישי הסתלקו, אז הם חזרו לרבת עמון. טוב. עכשיו צריך להחליט מה עושים. בואו נראה מה קורה. מי שמעורב עכשיו בסכסוך חזק, זה הבני דודים שלנו, הארמים. ותזכרו, אנחנו משפחה ארמית. היהודים מקורם בארם. ארמי עובד אבי, לפי כל הפירושים, משמעותו עם ישראל מקורו בארם. ולא במה? באקד, בבבל, באשור, לא. אנחנו לא מהאזור הזה של אור. אנחנו מהאזור של חרן ואור כסדים. אנחנו משפחה ארמית. שרה אמנו הייתה נסיכה ארמית. בכל המשפחה הזאת. בואו נראה מה קורה עכשיו עם הארמים האלה. וירא ארם כי ניגף לפני ישראל, ויאספו יחד. גם הארמים מכירים את הכלל, ביחד נתגבר. ככל שנהיה יותר מאוחדים, נהיה יותר חזקים. וכבר אמרתי לכם שיש 32 ממלכות ארמיות. והממלכות הללו מבינות שאם הם, אם הן, לא תתייצבנה איש אחד מול הכוח העולה במזרח התיכון, והכוונה היא למי? לג'ינג'י הזה. השבוע אנחנו מדברים על ג'ינג'ים. לא תהיה להם תקומה. ולכן הם מתחדים. ולדוד יש עכשיו בעיה קשה מאוד. זה לא להתעסק עם ההמונים, שהם עם קטן. זה לא להתעסק עם המואבים, שהם עם קטן ובזוי, כלשון הנביא. זה להתעסק עם האימפריה של האזור. ולאימפריה של האזור קוראים איחוד הממלכות הערביות. ובואו נראה מה קורה. מה עושים הארמים ומה עושה דוד המלך? אני קורא עכשיו בפסוק תצזי. וישלח הדד עזר, והדד עזר
הוא אחד המנהיגים הארמיים החשובים ביותר והחזקים ביותר. ויוצא את הרם אשר מעבר הנהר. אפילו הממלכות הארמיות הצפוניות מעבר לפרט העליון, גם הם גויסו למערכה. צפון סוריה. סוריה בגבול עם טורקיה. איפה שעכשיו המלחמה עם, על קובאני. כן, אבל הפרט הוא משנה את הכיוון שלו. ויבואו חילם. אנחנו נצטרך לברר איפה זה חילם. ושובח שר צבא על הדזר לפניהם. בדברי הימים קוראים לאיש הזה שופח. אומרים חז"ל, מה היה השם האמיתי שלו? השם האמיתי שלו היה שובח. אבל כולם קראו לו שופח. כי כל מי שהיה רואה אותו, היה נשפח מרוב פחד. חז"ל אומרים את זה, זו לא דרשה שלי. ולמה קראו לו שובח? כי האויב הכי מסוכן זה זה שמתחפש למה? לתושב בשובח. הם הכי מסוכנים. כי כבר אמרתי לכם. גם אם אתה עושה הסכמים בינלאומיים, קח בחשבון שהכל תלוי באינטרסים. וזה טוב לחתום על הסכמים בינלאומיים, אבל לא כדאי להתאהב בהם. בכל מקרה, שופח הזה היה גיבור בינלאומי. והוא עומד בראש המחנה הארמי, שאיתו דוד המלך היה צריך להתמודד תוך תקופה קצרה. מה עושה עכשיו דוד? ויוגד לדוד, עוד פעם המודיעים, ויאסוף את כל ישראל. את מי הוא שולח הפעם? את גיוס כללי. כל 12 האוגדות מגויסות. ויעבור את הירדן. ויבוא חילמה, עוד מעט נדבר איפה זה. ויערכו ארם לקראת דוד, וילחמו עמו, וינוס ארם מפני ישראל, ויהרוג דוד מארם 700 רכב, ו-40 אלף פרשים, ואת שובח שר צבאו עיקה, וימות שם. איך הושג הניצחון הזה? איך צבא הרגלים הלא מקצועי של דוד, צבא המילואים של דוד, מצליח להתגבר על צבא ענק כזה, עם טנקים, עם רכב, עם פרשים, עם עשרות אלפים של רגלים, איך הוא מצליח להתגבר עליהם? איך זה שבראש שלנו יהיו אבא אבישי, הם צבא. דוד בעצמו, גם היו... אנחנו נדבר על זה בהמשך, לא בטוח שהם לא היו בראש, אנחנו נדבר על זה בהמשך. הם נזכרים, אבל כבר אמרתי לכם הרבה מאוד פעמים שאסור ללמוד תנ"ך ממקום אחד. היום כבר קיבלתם על זה דוגמה, מאיפה? מדברי הימים. גם בעניין הזה אנחנו נשאב אינפורמציה חשובה ביותר מספר אחר בתנ"ך, והפעם זה יהיה מאיפה אתם חושבים? מתהילים. וגם מדברי הימים. אז תסבירו לי, איך הוא ניצח אותם? אפשר לענות, זו תשובה מאוד פשוטה, ולהגיד מה? סייעתא דשמיא. השם ילחם לכם ואתם תחר ראשון, אבל זה לא נכון. זה לא השם ילחם ואתם, השם ילחם לכם ואתם תחר ראשון. הם הולכים להילחם. מה הסיכוי של צבא רגלים לעמוד מול צבא מרכבות? התשובה היא גורנישט בית גורנישט. אפס סיכויים. גדוד רגלים מול 10 מרכבות, הם דורסים אותם תוך חצי שעה. המרכבה דוהרת במהירות, על המרכבה עומדים קשתים, המרכבה עצמה יש לה סכינים בצדדים, לא, אין שום סיכוי לרגלים מול צבא מרכבות. לדוד אין מרכבות, זה ברור.
אז אנחנו מנצח אותם. אומץ, זה לא מספיק. שאלה הבאה, איזה שטח הם היו? גם הם לא הלכו לפגוש אותו בשטח הררי. מה, הם טיפשים? איפה הם יחכו לו? באיזה מישור. ושם הם מפתחים מהירות, ולך תעצור מרכבה דוהרת מולך. גם היום זה לא פשוט לעצור מרכבה. מה? יורד עליהם מהערים. מאיפה? מהחרמון? אבל זה לא היה בתוך ארץ ישראל. זה היה בכלל באזור הגולן. וכאן אנחנו נעזר בפרק תהילים. פרק תהילים זה תמיד עוזר. אז בואו נתחיל להגיד תהילים. תפתחו בפרק שמתאר את מה שקורה בקרב הזה. ו... הפרק הזה יש לו תכונה מאוד מיוחדת, הוא מופיע פעמיים בתנ"ך. אז מי שרוצה, יוכל למצוא את הפרק הזה בחצי הראשון של ספר תהילים, בפרק סמך, ומי שרוצה, יוכל למצוא את אותו פרק בחלק השני של ספר תהילים, בחצי השני של ספר תהילים, והכוונה היא לפרק קוף ח'. אני מציע שנתרכז בפרק סמך. למרות שפרק קוף ח' ופרק סמך הם כמעט חזרה מילה במילה אחד של השני. בואו נראה מה קורה. פרק סמך בתהילים, פסוק א'. אמרתי לכם, גם פרק קוף ח' הוא מקביל לפרק סמך. סמך, מספר עגול. 60 זה מספר טוב גם בשנת השבע. למנצח. או, זה כבר מתחיל טוב, לא? דידה ניצח. על שושן. מי מוכן להסביר לי מה זה על שושן? מה הפרסים עושים פה? הפרסים בכלל לא רלוונטיים בתקופה הזו. לא יודעים מה זה על שושן. לא יודעים. האם זה סימן מוזיקלי? האם זה משהו אחר? לא ברור. הפתיחות של פרקי התהילים הן הרבה מאוד פעמים לא ברורות. גם למנצח אנחנו לא יודעים מה זה. זה לאו דווקא מה שנקרא באנגלית קונדקטור. עדות, אנחנו יודעים פחות או יותר מה זה. מכתם, מה זה מכתם? לא יודעים. לא נורא. מה, זה לא בושה לא לדעת. אם לא יודעים, אומרים שלא יודעים. גם רשי אמר את זה פעם, פעמיים, לא. אז הלוואי, והיא הידיעה שלנו הייתה כמו היא הידיעה של רשי, אבל... בסדר, יש דברים שאנחנו לא יודעים. רוב הדברים אנחנו לא יודעים. לדוד, מי זה? המחבר של הפרק. ללמד. הוא בא ללמד אותנו משהו מאוד מעניין. ועכשיו, כמו בהרבה מאוד פרקים בספר תהילים, יש תיארוך היסטורי של הפרק. מתי הוא נאמר? למשל, בבורחו מפני אבשלום בנו. זה תיארוך היסטורי, מתי הפרק הזה נאמר? מתי הפרק הזה נאמר? בעצותו את הרם נעריים ואת הרם צובה. כאשר דוד ניצח את הממלכות הארמיות. וישוב יואב ויח את אדום בגי מלך 12 א'. מישהו שאל קודם, איפה יואב? הנה הוא. בראש הצבא עומד יואב. ויואב נלחם אחר כך, אחרי הניצחון כנגד הארמים, גם באדומים. המלחמה הזו מתוארת בתנ"ך גם במקומות אחרים. אבל, אתם יודעים מה, מכיוון שאין לנו זמן עכשיו לסיים את הפרק הזה,
אז אני רק אראה לכם איפה בתנ"ך מתוארת המלחמה של יואב באדום. מי יודע? מקום בלתי צפוי. מה? יואב באדום? כן. לא. על נערות בבל, זה פרק בתהילים, אבל יש לנו עוד מקום, עוד ספרים בתנ"ך. מה? פגימל, יש תזכר, שהאדומים היו אויבים שלנו הרבה דורות. פגימל זה פרק מסוג אחר לגמרי. זה בספר אחר, זה לא בספר תהילים. אבל במקום בלתי צפוי. נגיד לכם איפה. תפתחו בספר מלכים. בספר מלכים א', פרק י' א', ושם בפסוק תתוו כתוב את הדבר הבא. ויהי ביות דוד את אדום. על מי מדבר ספר מלכים א'? על דוד? על שלמה. על שלמה, זה פלשבק. הכתוב פה מחזיר אותנו עשרות שנים אחורה. בעלות יואב שר הצבא לקבר את החללים, ויח כל זכר באדום, כי ששת חודשים ישב שם יואב וכל ישראל, עד הכרית כל זכר באדום. זה המקום שבו הנביא בחר לתת לנו את האינפורמציה על המלחמה הזאת. אבל אנחנו עדיין בהקדמה לפרק הזה. בעזרת השם, בשיעור הבא, השיעור הבא יהיה בעוד חודש, כי בעוד שבועיים אני נותן שיעורים בארצות הברית, אז בעזרת השם בעוד שבועיים יהיה שיעור אחר, בעוד חודש אנחנו נמשיך הלאה ללמוד בעזרת השם את פרק סמך בספר תהילים, שיעזור לנו להבין איך דוד ניצח את הארמים, ניצחון שמתואר בקיצור נמרץ בפרק י' של ספר שמואל ב'. שבת שלום לכולם, ונמשיך להתפלל ביחד על הגשם. אני מזכיר לכולם, כל מי שרוצה להצטרף לתוכנית הלימודים של ארץ חמדה בענייני שמיטה, תוכנית לימודים אישית, מקבלים את זה הביתה כל שבוע, שיעור או במייל או פיזית, מוזמן להירשם. פה מצוי עכשיו, יישר כוח. פיזית, יותר קשה להדפיס. 100%. אז רגע. כן, ודאי. רק שנייה אחת. אתה לא רוצה לקבל את זה במייל? לא, במייל.